ראינו היום מגרש בפרדס חנה, 0.5 דונם בנוי. וואלה? קשור $260,000. המון כסף. תחתמו? לא יודע, יש לנו פגישה אחרי צהריים בבנק בקשר להלוואה. נראה? סליחה, מלצרית. כן? אני יכולה בבקשה לחתוך לי את הסטייק? תכף, אני תכף מגיעה. חשבתי שזה יגיע חתוך, כמו שביקשתי, כי האמנתי לפני שעה. מסכנות המלצריות שצריכו להתמודד עם הדבר הזה. כבר היו מביאים לו שיפודים, זה היה חוסך את כל הטרחה. אנשים כאלה נראה לי שצריך שישארו בכלל בבית. נו, באמת. זה סתם בלגן. למה אתם כאלה חמורים? אתם הייתם מוכנים לקבל יחס כזה מחורבן? אוי, מה נהייתי פה, מאדר תרזה? מי? מה הקשר? סליחה. אפשר לעזור לכם? הבן אדם הזה מחכה כבר 40 דקות לשירות. למה אתם לא מתייחסים? אנחנו מטפלים לו, וזה בסדר. זה גועל נפש, אני לא יכולה לראות את זה. הלך לי כל התיאבון כבר. בחייך, אביבה. מה רושם שהוא כזה? עושה לי טובה, אנשים שלא יכולים לאכול כמו בני אדם, שלא יסתובבו ככה בחוץ, אני לא, זה פשוט מגעיל. חתיכת מפגר, תראה מה עשית! תמיד תפה, המטומטמת. אתה יכול לקרוא למלצר במקום לשבת שם כמו ממוטה עם הראש שלך. חוצפה לך, איפה מי שמשגיח עליך? איפה אמא שלך? אמא שלי? אולי את גם רוצה שאני אקרא לסבתא שלי? אני רק קופץ פה 5 דקות לבית גבירות וחוזר. מותק, מי שלא יכול לאכול כמו בן אדם, שלא יסתובב במקומות האלה. תראה מה עשית? כן, אני יודע, אני מצטער שברחתי מהקייטנה לנכים. אני הרי צריך להיות שם כל היום, נכון? אתה לא רחוק מהאמת שלי כל כך. כן, את בטח זו שהזמינה את הערוץ הנאצי בכבלים. איפה המנהל פה? איפה המנהל פה? איפה המנהל? רבותיי, הכל בסדר? אפשר לעזור? לא, הכל בסדר, הנכה הזה שפך עליי מיץ. תראה איך זה נראה. טוב, שבו, אני אסדר את זה. איזה שבו? שבו עליי, אני אפצה אתכם, אני אפצה אתכם. לך הביתה, אני לא... מה קרה? קודם כל, אפילו שזה מגיע לה, זה לא היה בכוונה. דבר שני, אני כבר 2 מחכה פה שמישהו יחתוך לי את הסטייק המחורבן הזה, ואף אחד לא זז. כבר שלחתי פקסים לא נטבח, מה אני יכול לעשות עוד? תשמע, חביבי, תעשה לי טובה אישית. פשוט תבוא לפה בפעם אחרת, בסדר? אם יהיה לי זמן, נראה אולי אני אעבור היום בדרך הביתה, דרך הפרויקט. אם יהיה לי זמן. אנחנו כבר באיחור של יומיים עם היציקה הזאת. לא טעים לך האור הזה מה? עמי? תראה. זה לא איך שהוא אוכל. עזוב, תסתכל עליי. תסתכל לשם, עזוב. אל תסתכל עליו, אם זה מפריע לך. עזוב. שלום. הכל בסדר? לא. מה קרה? אנחנו לא יכולים להישאר בשולחן הזה. מה קרה? הבחור ההוא מפריע לנו. עמי. למה? מה הוא עשה? מה הוא עשה? תסתכל בעצמך, תראה איך הוא אוכל. תשמע, יש גם אנשים כאלה, מה אני יכול לעשות? אבל אנחנו לקוחות קבועים. אנחנו באים הנה 2-3 בשבוע. עמי, בוא נשלם ונלך. טוב? אנחנו יכולים ללכת למקומות אחרים, אתה יודע. אני יודע, אבל תשמע, אסור לי לזרוק אותו מהמסעדה רק בגלל שהוא נכה. הוא יכול להתלונן עליי או פה, לעשות לי שם רע באזור. אתה יודע, זה בעיה. נראה לך שהנכה הזה יכול לעשות לך... תשמע,
חייך, תעשה לי טובה. תציע לו, תשלם לו כסף, אוקיי? ותתפטר ממנו. אני אנסה לפתור את הבעיה, תנו לי, אני אטפל בזה. שיהיה לכם בתיאבון, אני אטפל שיופי בעניין. מהעיניים מהר. בסדר גמור. אדוני, אולי נארוז לך את הארוחה ותמשיך בבית? אולי נארוז את הארוחה ותמשיך בבית? למה, אתה לא סוגר פה, נכון? לא, אני פשוט צריך את השולחן. אז אני יכול לעבור למקום אחר, מה הבעיה? אולי בכל זאת אני אארוז לך את הארוחה ותמשיך בבית, מה אתה אומר? תמשיך בבית? כן. אין לי בעיה, אני רק אתן את הטיפ לאמא שלי. תשמע, אנשים כבר מדברים, באמת, לא נעים עם כל הסיפור הזה. אז מה אתה רוצה, שאני אוכל אוכל קר רק בגלל איזה שטות שאיזה לקוח אמר לך? חס וחלילה, מה פתאום, אבל בינינו, לא יותר טוב לאנשים כמוך להזמין טייק אווי ולאכול בבית. אז אתה כבר יודע מה טוב בשבילי, אולי אתה רוצה להיות יועץ אישי שלי, מה דעתך? אני אביא מגש לארוז לך את הארוחה. רגע, לפני המגש, יש לי שאלה. בבקשה, כל מה שתרצה. יש לך שאיפות בחיים, חלומות, אולי להיות כוכב טלוויזיה? מה זאת אומרת? לא, כי אני יכול לסדר לך הופעה בפריים טיים בקולבוטק, כדאי לך. עזוב, בוא, ארוחה עליי, בוא נשכח מכל הסיפור. זה יכול להיות הסוכן שלך, אני אריץ אותך בכל הארץ. עזוב, 500 שקל, בוא נשכח מכל העניין, מה אתה אומר? ככה אתה מוותר על הופעה בטלוויזיה? אל תעשה סיפור, 1,000 שקל, אל תעשה סיפור. עזוב אותי, אתה לא מבין שהארוחה הזו כבר עומדת לי על השטרונגול? עזוב אותי, אתה וה-500 שקל שלך. 1,000 שקל, קח, אל תעשה עניין. לא צריך. הנה, 1,000 שקל, קח, הנה, אל תעשה סיפור. עזוב, כי בילימדתי אתכם.